אחד הסוכנים שלנו, שלא היה סוכן רשמי, אבל הוא עזר למוסד בכל מיני דברים, היה אחות אשתו של הטייס, הייתה פילגש של ההוא. והיא סיפרה לו שיש לה גיש, שהוא טייס וזה, ופה ושם, והם לא מבסוטים בעיראק, והם רוצים לעזוב. והיה קשה, הם לא נתנו לטייסים לעזוב את המדינה בדרך כלל, אבל הוא במקרה היה לו אח רופא בלונדון. אז הוא אמר שהוא נוסע לבדיקות רפואיות, ואשתו צריכה בדיקות וזה, אז הוא קיבל אישור לצאת. הוא יצא, וסוכנים שלנו פגשו אותו. זאביק לירון. זאביק לירון. פגש אותו ודיבר איתו, ובצד ישב ראש המוסד בשולחן אחר, וקלט את כל מה שהם מדברים. והתרשמו שהוא בחור רציני. אמרו לו, שמע, תבוא פעם הבאה, אם אתה יכול, נקפיץ אותך אלינו, תראה מאיפה להיכנס, מאיפה זה. ב-16 לאוגוסט 66. ניסו ליירט אותו, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, הוא כבר עבר את הגבול. הגיע בנחת אצלנו. עושים לי הכרה עם הטייס. הוא ראה אותי ככה, היה לו מאוד, הוא התרגש שפוגעת. אז אמרו לו, תשמע, אתה יכול למסור לו את כל הפרטים על המטוס. אחרי מה שעשיתי, הוא ראה שאני חופשי, עשיתי בז ועשיתי אימלמן כזה גדול, ובאתי ככה זה, ראיתי גלגלים, כאילו שנולדתי במיג 21. ונחתתי. מוניר ניגש אליי, חיבק אותי עם דמעות בעיניים, נשק אותי ואומר לי, דני, pilots like you, the Arabs will never beat you. נשלחתי באופן סודי לארצות הברית ונפגשתי עם טייסי העילית של חיל האוויר האמריקאי, ובשלב מסוים הם ביקשו לאפשר לטייס שלהם לטוס על המטוס בארץ. אז התחיל בעצם היחסים הטובים עם האמריקאים.